רק להגיד לכם מה שבעצם אנחנו אומרים בכל המקומות. אף אחד מאיתנו לא תכנן להיות בשלב הזה של החיים שלו, במקום שמצאנו את עצמנו. אני חושבת שאף אחד מכם לא העלה בדעתו שנצטרך לצאת מהבית ולהפגין למען משהו שעבורנו היה כל כך מובן מאליו. אבל יחד עם זו אני חושבת שגם לי לפחות, ואני מניחה שלעוד רבים וטובים כמוני, היציאה הזו מהבית והמפגש שוב פעם עם כל, באמת כל אזרחי ישראל, באמת באמת מדן ועד אילת, אני חושבת שזו הפעם הראשונה שזה לא קלישה, כי באמת יש נקודות בקריית שמונה ומטולה עד אילת, לאורך כל הארץ, מצפון לדרום, ממזרח למערב, התחושה הזו שבעצם אני חושבת שאני אפילו לא הרגשתי כמה היא חסרה לי, אז היציאה הזו מהבית, להבין שאנחנו נמצאים פה במדינה שיש לנו איך לבנות כאן עתיד טוב בשביל כולנו, זה לא התרפקות על העבר, זה לא רצון לחזור ל-40 שנה אחורה, זה רצון לבנות כאן בשביל כל הילדים שנמצאים פה, בשביל הבנות שלי שנמצאות כאן, עתיד הרבה יותר טוב, זה בידיים שלנו, זה לא יהיה פשוט. יצאנו עכשיו באזור 250,000, אולי 300,000 איש כבר ברחובות, אבל כל אחד צריך להביא איתו עוד אחד ואז עוד אחד, כדי שנגיע למאות האלפים שמגיע למדינה הזו שילחמו עבורה. כולנו ביחד, זה הזמן שלנו, אף אחד לא יעצור את הטירוף הזה בשבילנו, אנחנו נחזור ונגיד את זה. לא בתי המשפט, לא המשטרה, הם לא יכולים להילחם בניסיון להפוך את מדינת ישראל לדיקטטורה. באף מדינה, מערכת המשפט או המשטרה לא יכלו לבלום תהליכים כאלה, ולכן אני יכולה פה באמת להסתכל לכל אחד בעיניים. זה בידיים שלנו, זה לא פשוט, זה ייקח זמן, זו מערכה ארוכה. אבל בואו נעשה אותה כולנו ביחד, ומכאן אנחנו נמשיך ובאמת נשטוף את כל הארץ. תביאו איתכם את כל מי שאתם מכירים, כי במאבק הזה באמת באמת שאין לנו ברירה אלא לנצח. חברים, תודה רבה.